שוב, אביב 2002, חומת מגן, כפר תל, מדרום לשכם. עצרנו בחור בשם אוסאמה הסיידה, שנחשד בשילוח מחבלים מתאבדים. הוא נכנע, הורדנו לו את החולצה, כפתנו ידיים מאחורי הגב, בדקנו לו במכנסיים שאין לו כלום. שמנו לו ברדס על הראש, לא אני שמתי, מישהו שם לו ברדס על הראש, הוא לא יכול לראות. הוא שק על הראש. אני הייתי אחרי שם על איזה חוליה, נתנו לי אותו, שאני אקח אותו 100 מטר מהחצר של הבית להיכן שהגיע רכב הג'יפ של הסמח"ט, שיקח אותו למתקן חקירה. לקחתי אותו בידיים, כאילו גררתי, החזקתי אותו ולקחתי אותו שיבוא איתי. ואז הגיע סמח"ט, סגן אלוף, אני לא זוכר את שמו, זוכר של המח"ט קראו אז יוסי, לא יודע. והסמח"ט הכניס לו בעיטה, איפשהו בשוקיים, ברגל, לטמה בראש, מכה בחזה, 2-3 מכות, 4 מכות, ואני אמרתי, רגע, מה אתה עושה לו? אז הוא אמר, ככה הוא צריך לדעת מפה הבוס. ואז הוא עזב אותו, הוא אמר לי לתת אותו לחייל מאחורה. אז תפסתי את החייל מאחורה, את הנהג שלו, הסמח"ט, אולי קשר שלו. זוכר שתפסתי אותו בחולצה ואמרתי לו, כאילו קרבתי אותו אליי קצת כמו בסרטים, אמרתי לו, דיר באלק, אם אני שומע שמשהו קרה על הבחור הזה, אני יודע איך קוראים לך ואני אטפל בך. הוא היה מאוד מפוחד. ואז דחפו את הבחור לתוך הג'יפ מאחורה. אני זוכר אותי שעשיתי מבט כזה של גבר ככה על העיניים של הנהג, מין ילד כזה, בן 17, לא 17, בן 19, מין רזון כזה. אני זוכר את התחושה שכאילו קצת ניקיתי את המצפון שלי על כל מיני עוולות שעשיתי דקה קודם, אבל התחושה שכאילו אני בסדר, שאני שומר על על המוסר, ושאני לא הופך להיות מושחת ותאב כוח ככה.